במערכת החינוך ובצהל מציינים היום את יום האחדות. בערב יחולקו פרסי ירושלים לאחדות ישראל. זה לא מובן מאליו לקחת כאב נורא כל כך, ומתוכו למצוא את הכוחות לעשות טוב. האחדות והסולידריות שאנו מפגינים ברגעי צרה יכולים להיות חלק ממרקם החיים שלנו ביום יום. I don't need you to agree with me. I just need you to care about me. היכולת לחבר ולהתחבר, לראות ולהבין זה את זה, יכולת שנמצאת בתשתית קיומו של עם ישראל. It's time we learned how to live together. And isn't that what tonight is all about? העם שעייף משנאת החינם מתאחד בחיבוק אחים. זה התפקיד של כולנו, לשנות את המודעות, את התודעה, ולהתחיל לדבר בשפה אחרת.